לא עכשיו. אז שאני אחזור הביתה? מה את עושה פה? הייתי בטוח שזה תמוז. פשוט אבא שלך נכנס קודם באמצע, אבל לא הספקנו. אבל לא חשוב, ביי. לא, חכי רגע, החלום עוד לא נגמר. את נכנסת ועד יש הופעה. לכי מה האמת שלך, עם הלב שלך, יישמר על נפשך. ראיתי אנשים גדולים, נופלים, חזק על הפנים. לא תסלח לעצמך, אם תישבר כל הכישלונות שלך. אל תגנוז אותם, לך תשרוף את העולם. תראה אותנו ילדים גדולים, לומדים את החיים. לך תציל את עצמך, אל תוותר. וואי, איך אני אוהב את השיר הזה. ומה האמת שלך? נטע. אם נטע היא האמת שלך, אז למה אתה לא מנשק אותה כבר? לא יודע. דורי, אתה באמת לא יודע? ואם היא לא תרצה? אז היא תתרחק, או שהיא תגיד לא. או שאתה תבין לפי השפת גוף שלה ותיקח צעד אחד אחורה. ומה אם אני אהיה גרוע בזה? להתנשק זה תפקיד שלא דורש אודישן. פשוט זורמים. חושבים מהלב. וזה קורה. שמעת מה הוא אמר לך?